אמא מתגלגלת. לא, היא לא מתגלגלת מצחוק. זאת אומרת כן, כשהיא צוחקת. כשאני אומר יש לי אמא מתגלגלת, אני מתכוון שיש לה 4 גלגלים המחוברים לכיסא שעליו היא יושבת. היא לא יכולה ללכת, רגליה לא זזות, אז היא מתגלגלת על גלגלים. הרבה פעמים כשאני מוצא את עצמי מתגלגל מצחוק בגלל אמא, ואז אני רואה אותה מתגלגלת על הגלגלים שלה, ומתגלגלת מצחוק מהצחוק המתגלגל שלי. יש המון דברים מיוחדים באמא על כיסא גלגלים. יש דברים שמצחיקים אותי מאוד, יש דברים שמרגיזים ומכעיסים אותי, ויש דברים שגורמים לי להיות מאוד מאוד מיוחד בזכות כיסא הגלגלים שלה. היום אני רוצה לספר לכם קצת עליי וקצת על אמא שלי. יש לי אמא הכי בעולם. בגלגלים שלה היא מגלגלת אותי מצחוק, ושנינו מתגלגלים יחד לעולמות מופלאים.